כמו שאפשר לראות את כדור הארץ, אפשר לראות גם את מאדים ואת הירח. הרבה אינפורמציה של תצלומים של לוויין נמצאים פה. מאוד דומה לגוגל ארץ, רק ש... לכדור הארץ, רק שפה אני מניח שאנחנו מכירים פחות. פה יש כל מיני תמונות. הרבה אינפורמציה של נאסא. הירח לא יהיה הרבה יותר מוכר. זה הירח. מעניין איפה נחתו אפולו. נראה אם יש פה משהו מעניין. זהו בינתיים.